הגיע הזמן להכיר את הזוכים של אתגר הכוכבים, תשפ"ב 2026. جاهزين لنعلن من هم الفائزون لعام 2026. אני מזמין את דוקטור מאיה גורדין, גברת איריס צור ותמר חמדה להזכיר ולהכריז יחד על המצטיינים. ותצטרף אלינו גם והזוכים. אסתר. נכון. שלום. ויש לנו להתחיל על ההכרזה על המצטיינים בכל מחוז. אוקיי? איריס? אוקיי, אז הנה הגיעו המצטיינים, מובילים המחוזיים. בבקשה. אז בית ספר אל-חכמה ברהט, מחוז דרום, מצטיין מחוזי. איזה כיף, כל הכבוד, בית ספר אל-חכמה. מצטיין מחוז העיר ירושלים, הכפר עקב לבנים. כל הכבוד לכם. איזה יופי, כל הכבוד. ומחוז חיפה, בית ספר מייסר. כל הכבוד לכם. מחוז חיפה, מייסר, כן. מחוז ירושלים, בית ספר מולדת, מבשרת ציון. כל הכבוד לכם. מחוז מרכז, בית ספר אל-מוסתקבל, ג'לג'וליה. כל הכבוד לכם. אלופים. ותראו את מג'דל שמס. מג'דל שמס, מחוז צפון, ממלכתי א', מג'דל שמס. מצטיין מחוז צפון. כל הכבוד לכם. כל הכבוד. ומחוז תל אביב, רונה רימון, קריית אונו. כל הכבוד. מקריית אונו. מקריית אונו. כל הכבוד. מצטיינים.